כמובן שונה, אבל אני חושב שכמו שהסטטינים היו מהפכה בזמנו, ביכולת שלנו להשפיע על הטרשת בהתחלה ולאורך הזמן ולשנות אאוטקאם, אנחנו נמצאים עכשיו בתקופה נוספת שיש לנו, איך אומרים, אף אחד לא האמין שנמתח את החבל עד כדי כך רחוק, ולדבר על LDL ברמות של ילודים כמעט. מניעת מחלות לב וגם מניעה של אי ספיקת לב, כמו שתראו בחלק מהנתונים, מתחילה במניעת המחלה בכלל. נכון שמצד אחד, כמו שפרופסור צבעוני אמר, הטיפול המוצלח שמונע מוות מאריך את הטיפול, אבל מצד שני, אם אנחנו מטפלים בטיפול עוד יותר מוצלח, שמונעים גם את האירוע, אז אנחנו מקטינים את הטיפול בכיוון הרצוי, ויכול להיות שזה העתיד. מבחינת מודל, האם הורדת כולסטרול בכל צורה, וזה מודל מעניין במודל חיה שפורסם ב-2016, דווקא לא על בני אדם, ראו איך נראה כולסטרול בדופן של עורק, ואיך הוא נראה אחרי טיפול שמוריד כולסטרול, לא על ידי סטטין במקרה הזה, אז אנחנו רואים שאפשר לשנות את הצורה. אני לא חושב שאנשים, זה טוב לבני אדם, שכבישי כולסטרול נמצאים להם בדופנות העורקים, כי הם גורמים לפגיעה, טראומות, לדימום ולכל מה שמתגלגל אחר כך. עכשיו, אם מסתכלים, אותו נושא של לחשוב האם זה רק הורדת ה-LDL מה שקובע, או גם איך מורידים את ה-LDL, בסוף חיבור של שניהם, אבל בסופו של דבר מה שקובע זה כמה LDL יש לנו בסוף. הערך האבסולוטי של חלקיקים מזיקים הוא הערך שקובע, ולא משנה איך מגיעים לזה. בצד האדום אנחנו רואים את כל העבודות עם סטטינים, שהם בהחלט סטטינים כלי מצוין, פוטנטי, יעיל, בייחוד הסטטינים הפוטנטיים, ויש איתם המון דאטה לגבי חולים במניעה משנית וגם במניעה ראשונית. בצד השני אנחנו רואים את ההתערבות שהיא לא סטטינים, אנחנו רואים התערבות מאוד ותיקה על ידי ניתוח שהיום עושים אותו להורדה במשקל, האלה על בייפס, בלי שום תרופה, הוריד אבנס במיטה דומה, כמובן שיש לזה הרבה השלכות נוספות, ויש את כל העבודות באמצע. כל מה שמוריד LDL מוריד גם את הטרשת, ובפחות או יותר אותה צורה של קו, מה שקובע זה רמת ה-LDL הסופית. ישנה עבודה מאוד יפה בלנצט בספטמבר 2016, שמראה שבמקום ספינאץ' החליפו את זה לסטטינים, ומה שרואים בצד הכחול, זה ככל שמורידים יותר וערך מוחלט של הורדה, מקבלים יותר הפחתה של אירועים, זה גם משהו שהקהל פה כבר מכיר טוב מאוד. הבעיה שלנו עם הטיפול, זה לא שאנחנו יודעים מה צריך לעשות, זה לא שאנחנו אומרים לחולים מה לעשות, זה מה החולים עושים באמת. ישנה עבודה מאוד יפה בג'אק, שמתבססת על, זה בעצם עבודה רטרוספקטיבית, הסתכלות על מבוטחים של איגוד בריאות, שם 105,000 איש. לנו יש נתונים דומים דרך אגב, ומסתכלים על נתונים של קופות החולים שלנו. אנחנו רואים פה את כל אלה שלא סובלים את הסטטינים, וכחול זה אלה שניסו 3 פעמים בשנה, 3 סטטינים שונים, בסופו של דבר הפחיתו. בכתום, אנחנו רק מעט מהחולים קיבלו גם תרופות שהם לא סטטינים כדי להוריד, ויש עוד קבוצה של חולים שהיה להם באמת רבדומיוליזיס. אבל זה לא משנה מה הסיבה להפסקה. ברגע שמפסיקים את הטיפול, ישנה עלייה ב-50% גם באירועים וגם בתמותה, בהשוואה לחולים שכן המשיכו בטיפול. זאת אומרת שאם חשבנו שלמישהו מגיע טיפול והוא צריך להוריד את ה-LDL שלו, ובאיזושהי סיבה שקשורה להרבה סיבות של רצון החולה, תקשורת עוינת וכל מיני דברים של הטעיית הציבור, אנחנו מקבלים מישהו שצריך לקחת טיפול ולא לוקח אותו. מה שקובע זה מה אנשים עושים בפועל. מי שלא מטופל יש לו סיכון כפול לאירועים. זה דרך אגב ביטוי גרפי של העלייה בסיכון גם לתמותה וגם לתחלואה שנובעת מהפסקת טיפול. אם אנחנו מסתכלים על מה שהטבע מלמד אותנו, וזה גם משהו שהולך ותופס מקום יותר ויותר חשוב ביכולת שלנו גם לפתח תרופות חדשות ואמצעים חדשים, לא רק בתחום של הליפידים, אנחנו יודעים היום לזהות שונויות גנטיות שגורמות לתוצאה שמקבלים בסופו של דבר גם עם תרופות. אז אם אתם רואים פה את השונות הגנטית, השוניות הגנטיות שמשפיעות על רמת ה-LDL מלידה, וככל שיש רמות LDL נמוכות יותר מלידה בגלל שונות גנטית, יש פחות תחלואה לבבית ואין תחלואה אחרת במקומה. זאת אומרת שזה מאוד בטוח להיות עם רמות LDL נמוכות כל החיים בגלל שככה נולדנו, הרבה פחות טוב להיות עם רמות LDL גבוהות מלידה בגלל שיש לנו שונות אחרת,
ואם אנחנו מסתכלים על הקו התחתון, עם כל ההצלחה שלנו בטיפול התרופתי, אנחנו תמיד מתחילים אותו מאוחר יותר, ומקטינים סיכון, אבל הרבה פחות ממה מהסיכון הטבעי הקטן יותר, בחשיפה יותר נמוכה. ומייקל בראון אמר באחד הכנסים האחרונים, שבסופו של דבר זה עניין מאוד פשוט, זה כמות הכולסטרול הכללית, כפול כמה זמן שנחשפנו אליו, קובעת בסופו של דבר מתי יהיה לנו האירוע, וברור שאם מנסים ללמוד מכך על החשיבות של טיפול, secondary prevention זה מאוד ברור, אבל בעצם זה משליך גם על, בעתיד, על המחשבה גם על primary prevention. אבל צריך את האמצעים הנכונים. העובדה שאנחנו שנים משתמשים בסטטינים, למרות שאת הסטטינים לא פיתחו על סמך ידע גנטי שמישהו נולד עם שונות גנטית שמחקה את הפעילות של הסטטין, ועל סמך זה פיתחנו תרופה, סטטינים התגלו בדרך מקרית אחרת, אבל עכשיו אנחנו כבר יותר חכמים, מצאנו שיש גם שונות גנטית שמחקה את הפעילות של הסטטין. ואם יש את השונות הגנטית הזאת, אפשר היה לנבא מראש אם עכשיו היינו צריכים לפתח סטטין, שזה מטרה ראויה. אותו דבר, עכשיו בכיוון שני, זה ה-PCSK9, שזה גם מנגנון שהתגלה במקרה, אני לא אכנס לכל התהליך, כי כולכם שמעתם את זה כבר, אבל זה התחיל בעצם מהצד הגנטי, ומהצד הגנטי ההפוך. אנשים שיש להם יותר מדי PCSK9, זה מסמן את הקולטנים שלהם להיעלמות, ויש להם פנוטיפ של פמילל היפרקולוסטרולמיה קשה עם מחלות לב בגיל צעיר, זה המקרים הראשונים שתוארו ב-2003. ולקח מעט מאוד זמן להבין ולבדוק באוכלוסיות אחרות, זה היכולת של המדע המודרני, לגלות שאנשים שיש להם פחות מוגנים. וכיוון שכך, ואנחנו רואים אותו, את זה במחקר הזה, במאמר הזה בניו אינגלנד, אנחנו רואים שגם זאת מטרה ראויה להתערבות ולעכב את ה-PCSK9 הצפוי להפחית אירועים כמו שהסטטינים הפחיתו אירועים. אם אנחנו עוד לפני שיש את המחקר האחרון והמתקדם, רק על סמך המחקרים הקודמים ואותה הבנה, האיגודים שקובעים הנחיות, כבר הבינו שזה לא מספיק להוריד LDL אל מתחת ל-70. אני זוכר הרצאה עם פרופסור קספי לפני שנים, עוד שליפיטור היה חדש, ואז אמרו, מה תעשה אם מגיע חולה עם התקף לב בגיל 40 ויש לו 60 LDL? תשאיר אותו עם אותו דבר? גם אז זה יהיה הגיוני, לא היה לנו מידע מספיק, אבל הגיוני להוריד לו את זה, כי זה, אצלו זה גורם סיכון. אז בעצם תרגמו את זה להנחיות, רק כתבו את ה-70, בעצם זה אומר שבחולים שיש להם אירוע ראשון ויש להם LDL סביב 70, כדאי להפחית להם את הרמה לחצי מזה, כי זה מקטין סיכון. עכשיו, אם אנחנו באמת מאמינים למה שהיה, וזה עדיין לפני שיש משהו שמוריד את הערכים עוד יותר, אז אנשים שמגיעים לרמות LDL עד 130, לפני שיש להם את האירוע, יש לנו סיכוי עם התרופות הקיימות להצליח להוריד להם את ה-LDL לרמות שאנחנו רוצים. כל מי שמעל, כשה-LDL הבסיסי הוא יותר גבוה, גם אם ניתן להם את כל הסטטינים הכי פוטנטיים, עם האזטרול, הסיכוי שלנו להביא אותם לרמה שאנחנו חושבים שהיא הכי טובה בשבילם, הוא כבר פחות ברור, וזה אומר שיש לנו עדיין איזשהו צורך במשהו נוסף. עובדתית, וגם מסיבות של קומפליינס, אנחנו יודעים שגם חצי שנה לאחר אוטן, כמו שעשו באורספר, יש הרבה מחקרים כאלה, רוב החולים לא מגיעים לערכי המטרה, עדיין בלי שהכנסנו כלים נוספים. אם מסתכלים ממה שקורה בדנמרק, זאת עבודה שתתפרסם החודש באתרוסקלרוזיס, שבה לקחו 100,000 איש בקופנהגן, שיש שם, אין הרבה מאגרים, יש הרבה אנשים שלכאורה אמורים לקחת את התרופות שנותנים להם, ואז חילקו אותם לפי דרגות סיכון, כשאנחנו רואים את מדרגת סיכון נמוכה לדרגת סיכון גבוהה בחלוקה לארבע דרגות, רק בירוק זה אלה שמגיעים לערכי מטרה. באדום, וזה הכי מדאיג, זה כאלה שבכלל לא ממליצים להם על טיפול, גם לא לוקחים אותו, ואנחנו רואים שיש פה פער טיפולים מאוד גדול אצל הדנים, ותמיד טוב להסתכל על אחרים, אנחנו לא במצב הרבה יותר טוב לגבי מה שאנחנו רוצים שאנשים יהיו, זה לא שלא מטופלים, אנשים מטופלים לא מגיעים לרמות, או שמטופלים ומפסיקים, ומדובר פה על טיפול לאורך זמן. אז זה שאנחנו יודעים שצריך לטפל בחולים, ואולי אנחנו באופן אישי, עם החולים הספציפיים שאנחנו רואים, מצליחים לגרום לזה, בגדול, הרבה מאוד מהאנשים שנרשם להם טיפול, לא לוקחים אותו בסופו של דבר, וזה במטווח של שנים. אנחנו יודעים שגם אנשים אחרי אירועי לב, אחרי אוטמים, שנה אחרי האוטם, 40% מהם כבר לא לוקחים את הטיפול, לפחות לא במינון שאנחנו התכוונו לתת, ואם לוקחים ציר ארוך יותר של זמן, זה, אלא אם היה להם עוד אירוע, אנשים מגיעים ל-60% שכבר לא לוקחים את הטיפול אחרי שנתיים ושלוש.
אז זה עוד לפני שהכנסנו טיפולים חדשים, וזה בהחלט משהו שיש לנו צורך לשפר. עכשיו, השאלה עכשיו מהצד השני, קשה לנו להגיע למטרה של ה-70 שכתבנו שצריך, וכולנו מסכימים, האם זה באמת הערך שהוא הכי נכון שאפשר להגיע אליו? אז גם אם לוקחים את המטה-אנליזה של בוקהולד שהיא ישנה, אנחנו רואים שאלה שירדו ל-LDL פחות מ-50, היה להם את התוצאה הכי טובה במניעה, וראו את זה לאורך כל המחקרים. זה מחקרים מאוד מוכרים, כמו לא ה-improve-it, approve-it, וה-TNT, טריטוניות טארגט. גם שם רמות ה-LDL עם הכי הרבה benefit היו רמות נמוכות יותר מ-70, פחות מ-40, פחות מ-60, פחות מ-50, תלוי באיזה מחקר. אם מסתכלים על ה-improve-it ורואים את התוצאות שכל החולים הגיעו אליהם, אנחנו רואים פה בקצה כאלה שהגיעו לרמות LDL מתחת ל-30, אני לא סתם אומר את המספר הזה, ואנחנו רואים כמות די גדולה של אנשים שבסופו של דבר ה-LDL שלהם היה מעל 70, שזה לא מעט אנשים, למרות כל התוצאות עם ההתערבות. לא מפתיע שאלה שהגיעו לרמות נמוכות מ-30 זה אלה שהייתה להם היענות יותר טובה, בקו האדום זה היענות במחקר של החולים שנשאר להם LDL פחות מ-70, אז גם כשחולים נמצאים במחקר, יש לנו בעיה של היענות יותר קטנה מאשר בחיים האמיתיים, אבל גם קיים. ואם מסתכלים עכשיו, מה הרמה שנתנה את התוצאה הכי טובה בהשוואה למי שהיה לו 70 ומעלה? אז נכון שבמחקר הכולל הממוצעים היו 62 ו-52, אבל אם מסתכלים על קבוצות, ושוב, זה תת-אנליזה, זה לא המטרה הראשונית, אבל זה מלמד אותנו משהו, כמו במחקרים הקודמים. התוצאה הכי טובה הושגה כשה-LDL האבסולוטי היה הכי נמוך. שזה מעניין, אמנם יש פה גם ערכים לא רעים באנשים שהיה להם ערכים של בין 30 ל-40, אבל בסך הכל אנחנו רואים שאלה שנשארו בטארגט, הם בהשוואה לאחרים, היו במצב פחות טוב, אבל מכל מה שאמרתי עד עכשיו זה אומר שבהחלט לא יזיק לנו אם יהיה לנו עוד כלי לטפל. ואם מחפשים את הכלים הנוספים, דיברנו על אזטרול, לעכב את הסינתזה של אפו-בי או לעכב את החיבור של שומנים, לאפו-בי, בתוך התא נושא בעייתי, כי הוא גורם להשמנה של התא ולנזקים לתוך התאים, לכן זה נשמר לחולים עם הפרעות קשות, וזה מיעוט. והעיכוב הזה של PCSK9 כבר רוברט ווגל, כבר לפני מספר שנים, ב-2012, אמר, זה הסטטין הבא, וכמו שהראיתי לכם, יש בסיס לטענה הזאת. לגבי המנגנון, שמעתם רבות, מה שבולט פה זה החלבון הזה, הסגול, שנוצר במקביל, מאותם סיבות שנוצר ה-LDL רצפטור דרך אגב, אם מדברים על מה עושה סטטין, סטטין מעכב ייצור של כולסטרול בתא, שולח סיגנל לתא לייצר יותר רצפטור, אבל גם יותר PCSK9. זאת אומרת שמתן סטטינים מעלה את ה-PCSK9, ובמין מנגנון של פידבק, חלק מהקולטנים נעלמים די מהר להיווצרותם, וחלק נשארים, כי תלוי כמה PCSK9 ייצרנו. והמטרה לעכב את ה-PCSK9 ניתנת להשגה או על ידי חלבון שינטרל, או על ידי עיכוב ברמת הייצור של החלבון, וזה גם טכנולוגיה או פלטפורמה טיפולית עתידית מאוד מבטיחה, לגבי עיכוב ביטוי של חלבון באופן ספציפי, אם אנחנו יכולים לשמור על הספציפיות. כיוון שזו הייתה מטרה יעילה, היו כמה חברות שהתגייסו לנושא, חלק עם יותר שכל, חלק עם פחות חוכמה, וייצרו נוגדנים שונים. הנוגדנים המובילים הם הנוגדנים שחברת אמג'ן וחברת רג'נרון וסנופי יצרו, שהם fully humanized antibodies. היו ניסיונות מחברות נוספות שאני לא בטוח שממשיכים. מה שמסומן ב-X היה ניסיון לבחור נוגדן שהוא לא fully humanized, והוצג, כמו שהוצג ב-ACC האחרון, זו לא הייתה שיטה טובה. מה שמסומן בכוכב זוהר זה העתיד, זאת אומרת, ה-mRNA. זה תוכניות מחקר עצומות שלא נפרט את כולם. שיא הכותרת בכל תוכנית זה באמת המחקר האמיתי על events, כי זה בסוף הגולד סטנדרט שלנו, כמה אירועים הפחתנו, ועל זה נדגיש יותר. זה תוצאות של יכולת של הטיפולים האלה להוריד LDL מעבר לטיפול המקסימלי בסטטינים. זה דוגמה מהלירוקומאב, שקוש פרסם את כל המחקרים שכבר היו, וראה כמה ב-ABC, מה ההבדל בין אנשים שמטופלים רק בטיפול הקיים לכאלה שמוסיפים להם את הטיפול החדש. אנחנו רואים שבאמת ישנה השפעה בסדרי גודל של עשרות אחוזים, 50, 60 ו-70 אחוז, פחות LDL, מעל כל רמה שאנחנו מגיעים אליה בדרך אחרת. המחקר שגרם, או שני המחקרים שגרמו לכך שהתרופות אושרו ב-FDA וגם בארץ,
לא היו בהם הרבה מאוד מקרים, כי זה לא היה event studies, אבל הייתה נטייה מאוד ברורה ומשמעותית להפחתת אירועים למי שטופל בהשוואה למי שהיה בקבוצת הביקורת. כשאנחנו מדברים על מניעת אירועים ועל מנגנונים, יש כאלה שאומרים בשביל מה בכלל צריך לעשות intravascular ultrasound studies, כי ברור, תוריד את ה-LDL, המנגנון יהיה, אבל יש כאלה שרוצים עוד להשתכנע, והייתה הצעה של ניסן במשך שנים להראות איזושהי התאמה בין מה שקורה לפלאק כתוצאה מהורדת החולסטרול או התערבות אחרת, ולמה שקורה אחר כך באבנטס. כבר מעבודות ישנות ראינו שכשה-LDL יורד לרמות שהן מתחת ל-80, אנחנו מקבלים נסיגה בטרשת, כשה-LDL נמצא מעל, אנחנו מקבלים התקדמות, אולי יותר איטית עם טיפול בהשוואה לבלי טיפול. מחקר הגלגוב שפורסם מספר חודשים לפני הפוריה, בדק את הנקודה הזאת, ופה באמת הגיעו לרמות LDL מאוד נמוכות, סביב 30 LDL, בקרוב ל-1,000 מטופלים. שוב, על בסיס של טיפול קודם, כולם היו עם אירוע ראשון, ועשו להם, בדקו אותם לפני הוספת הטיפול ואחריו, כדי לראות מה קורה לטרשת. אנחנו רואים שהייתה ירידה בנפח הטרשת, ודווקא אם לוקחים תת קבוצה מתוכם של 70 לעומת, בפועל זה היה 20, אצלם הייתה את הנסיגה הכי גדולה. זאת אומרת, זה לא מוגבל. ברגע שאתה מוריד את ה-LDL במידה ניכרת, אז אפילו כאלה שנמצאים ברכי מטרה לא נמצאים במקום מספיק טוב עד שאתה מוריד אותם עוד יותר. ובעצם זה נתן מין עקומה כזאת שאולי מנבט מה יהיה גם באבנט, ותכף נראה אם זה נכון, שאתה יכול להוריד את ה-LDL כמעט עד הסוף, עד רמות שאנחנו נולדים איתם, ועדיין לקבל תועלת, פחות טרשת. המחקר שבעצם הראשון, שבקנה מידה גדול, שבעצם הראה את הנתונים האלה באמת, הוצג ב-ACC האחרון. המטרה פה הייתה באמת לבדוק את היכולת בקבוצה מאוד גדולה של אנשים, 27,500 איש בשתי קבוצות, מעבר לטיפול מקסימלי, שלא תמיד היה מקסימלי, אבל רוב החולים אכן קיבלו טיפול מקסימלי בסטטינים, ולראות אם אפשר להפחית להם אירועים עוד יותר, אם נוריד להם יותר את ה-LDL. המחקר נעשה בהרבה מקומות, כולל בישראל. המספר לא מייצג בארץ, לא מייצג את מה שאנחנו רגילים במחקרים, כי זה לקח קצת מאמץ מהחברה הזאת לשכנע אותם להכניס אותנו. אז לכן יש מדינות במזרח אירופה שגייסו יותר חולים, אבל אנחנו בטוחים שאנחנו יודעים לגייס יותר. אז גם, אבל השתתפנו בתהליך. מבחינת התכנון של המחקר, היה פה משהו שונה קצת, כי הכניסו חולים שהיה להם סטרוק או סימפטומטיק פריפרל ארטריאל דיזיז, גם בלי מחלת לב, וראו מה קורה שם, מה שבדרך כלל לא עושים. וכמו כן, לא הכניסו חולים רק בשנה הראשונה אחרי אירוע לבבי, אלא חולים שהיה להם אירוע לבבי מתי שהוא. בתנאי שהיה להם רמות LDL שהם מעל 70, או non-HDL שהוא מעל 100 בזמן הגיוס למחקר, ונתנו להם טיפול, לרובם קיבלו פעם בשבועיים 140 מיליגרם בזריקה. מי שבחר יכול היה לקבל פעם בחודש כמות משולשת. זה המעקב. אנחנו רואים שמחקרים כל כך גדולים, מה שקובע את התוצאה זה גם היכולת לקבל תוצאות בסוף, ואנחנו רואים שאחוז מזערי ושווה בשתי הקבוצות היו כאלה שהפסיקו את הטיפול או כאלה שמשכו את הסכמתם. ישנם גם מספר חולים שאין לגביהם מעקב, אבל שוב מספר קטן ביחס. אם מסתכלים על הטיפול רקע, אנחנו רואים שכמעט 70%, 69% מהחולים בכלל המחקר היו בבסיס על טיפול במינון מקסימלי של סטטינים. עוד 30% היו במינון בינוני, אבל רק 5% קיבלו איזה טרול, שאפשר להתייחס לזה אחר כך בדיון אם רוצים, או לראות אם בחיים אפשר לעשות דברים אחרים. ה-LDL הממוצע היה 92, בהחלט על הטיפול המקסימלי, אנחנו יודעים שזה לא, אפילו לא המטרה שאנחנו רוצים, הייתה הצדקה לתת להם יותר טיפול, HDL וטריגליצרידים מוצגים פה. התוצאה במספרים נראית מרשימה, אכן כמו במחקר עם התרומה, כמו בגלגוב, במספרים הרבה יותר גדולים, המון אנשים הגיעו לערכי LDL נמוכים, 30, סביב 30, אלה שבאמת נצמדו לפרוטוקול היו באמת ברמות מאוד נמוכות ויציבות. הפריימרי אנד פוינט היה בכיוון הרצוי והראה שיפור משמעותי, לדעתי שיפור משמעותי מאוד. נזכור רק שרוב החולים היו במעקב של שנתיים כשעצרו את המחקר, כי זה event driven study והיו מספיק events, וזאת התוצאה הראשונית שקיבלו. שלכאורה אפשר להגיד זה רק 15%,
אבל האמת היא שזה הרבה, ה-15% האלה, בתקופת זמן הזאת. אם אנחנו מסתכלים על ה-secondary endpoints, שזה תמיד אפשר להסתכל על primary ו-secondary, מה זה ה-secondary? זה CVDS, MI או stroke, כי בראשון הכניסו גם התערבויות ו-acute coronary וצנתורים, אנחנו מקבלים את אותו פער, המספר האבסולוטי הוא גדול, מקבלים פה עכשיו כבר 20% הפחתת events. אם מסתכלים על הסוגים של אירועים שנמנעו, אנחנו מקבלים פה, יש נקודה אחת שמטרידה חלק מהאנשים, העובדה שהתמותה, אומנם התמותה מ-MI ירדה ב-16%, אבל התמותה הקרדיו-וסקולרית הכוללת לא השתנתה, אבל שוב, זה מדובר על מספרים קטנים, ומדובר על תקופה קצרה. והאמת היא שמי שמכיר את הנתונים הקודמים לא ממש מופתע. ישנם צורות נוספות להסתכל, וכמובן במחקר כזה עם כל כך הרבה אנשים, אפשר להסתכל על הרבה נושאים. השאלה אם היה צריך בכלל להכניס אלקטיב רווסקולריזיישן או לא, שאלה שעלתה, אבל התרומה הסופית, למרות שזה היה בכיוון נכון, היו יותר מקרים כאלה בפלסבו, היא לא משהו ששינה משמעותית את התוצאה הסופית. לגבי urgent catheterization, בהחלט יש ירידה עוד יותר משמעותית, מדובר על 27% פחות. ואם נסתכל על תת אוכלוסייה שהיא מאוד מעניינת וייחודית למחקר הזה, חולים לא מעט, 3,366 חולים שהיה להם רק סטרוק, לא היה להם קרדיו-וסקולר קודם, אנחנו רואים אצלם תוצאה מאוד משמעותית במניעת אירועים, מה שלא, זה לא לגמרי צפוי, אנחנו יודעים שאם מסתכלים על כלל האירועים, זה לא רק אירועים לבביים, גם אירועים מסכמיים מוחיים. אם מסתכלים על peripheral arterial disease, גם שם, אלה שהיה להם רק את זה, היו 3,000, אבל רק חצי מהם היה להם רק את זה, גם שם יש ירידה משמעותית, אפילו אולי משמעותית יותר, מאשר בשאר הקבוצות, שזאת בהחלט אינפורמציה שלא הייתה לנו קודם. אחד הדברים המעניינים לגבי הקבוצה עם הסטרוק, שלא היו יותר המורג'יק סטרוק, וזה מי שיזכור את המחקרים עם הסטטינים, גם שם הייתה קבוצה קטנה, וזה גם היו כאלה שפקפקו, האם זה בטוח להוריד LDL לרמות כל כך נמוכות. אז כנראה שכן. לגבי PAD, אם מסתכלים על מחקרים עם הסטטינים, אנחנו רואים שגם שם סטטינים לעומת בלי סטטינים מוריד אירועים, מה שלא מפתיע במיוחד. ואם מסתכלים על סטרוק ואדהירנס, זה גם עבודה שהתפרסמה רק בחודש האחרון, אנחנו רואים שגם במקרה הזה האדהירנס קובע סטרוק איסכמי. בכוונה הכנסתי פה את הסטרוק, למרות שאתם קרובנו קרדיולוגים ויש פה מעט נוירולוגים, אבל גם סטרוק איסכמי נכנס לאותו מיליה של מחלות קרדיו-וסקולריות שאנחנו רוצים למנוע, ואנחנו יודעים שגם אם, גם פה יש לנו בעיה עם אדהירנס לטיפול, ואנחנו רואים פערים של 30% בין אדהירנס ללא-אדהירנס מבחינת אבנטס. עכשיו, יש פה נתון מעניין, שאם אתם רואים בכחול זה רביונים של קבוצת הפלסבו, ובאדום זה רביונים של קבוצת הטיפול לגבי רמות ה-LDL הנמוכות. עכשיו, זה לא ש-Q1 צריך להיות מושווה ל-Q1, כי מה שאנחנו יודעים לגבי כל טיפול, גם סטטינים וגם אחרים, אולי אני אראה את זה בסלייד נוסף, התוצאות לגבי טיפול כלשהו הן בצורה של watershed. יש כאלה שיורדים ב-20 מיליגרם אחוז, יש כאלה שיורדים ב-100 מיליגרם אחוז על אותו טיפול בדיוק. מי שיורד ב-100 יהיה לו יותר בנפיט. אז אם לוקחים את ה-Q4 לעומת Q1, מקבלים כבר קרוב ל-5% הבדל. זאת אומרת, ויש חולים כאלה. נכון שאפשר לראות גם את ה-Q1 ו-4 הפוך ורואים שאין הבדל, וכמובן שכל חולה הוא לגופו, כי כשלוקחים את הפלסבו לעומת הטריטמנט, אנחנו יודעים שזה לא אותם חולים, זה לא חולים שיש להם נתון שלהם בהתחלה או בסוף, אלא זה נתון מוחלט. אז למה אני מראה את השקופית הזאת? כי בסוף התפרסמו כל מיני תת-אנליזות וכל מיני אנשים שחושבים שהם חכמים, שמנתחים תוצאות, ומסתכלים על מספרים בלי להסתכל איך הם באים, הם יכולים לטעון כל מיני טענות. אבל מה שנראה פה בהחלט מעודד ומחזק את המחשבה שרמת ה-LDL המוחלטת היא זאת שקובעת. עוד נקודה שמתייחסת לזמן, שאם לוקחים את המחקר הזה ובודקים את התוצאות אחרי 12 חודשים, אנחנו רואים שינוי שהולך ונפתח ביתרון לטיפול לעומת האנבו. אם מסתכלים על מה שקרה מחודש 12 עד 36, זאת אומרת זה לא מהתחלה עד הסוף, זה הולך וממשיך ונפתח, מקבלים 33% הורדה. אם יסתכלו על 36 עוד שנתיים, יראו פתיחה עוד יותר גדולה, וגם אולי את השינויים בתמותה. אם מסתכלים על ה-CTT, על ה-Cholesterol Treatment Trialist Collaboration, שהתפרסם וכולנו מכירים, בהשוואה לאין בו טיפול בסטטינים מוריד את כל האירועים, ועכשיו אנחנו קוראים אימפקט דומה, אבל לא בהשוואה לאין בו, אלא בהשוואה לטיפול הקודם. נראות שזה מוצג פה כאילו אותו דבר, זה מציג את האימפקט של ההבדל. את ההבדל בסדר גודל הזה נותן תוצאות באותו סדר גודל, שזה בהחלט מקפיץ אותנו קדימה.
אלה נתונים של ההשפעה על דברים קודמים. מה שמעניין אותי באופן אישי זה ה-LP little a, אז אנחנו רואים שגם הוא יורד, אם כי זה נתון בעייתי, כי מי שהיה לו 10 LPA וירד ב-50%, יהיה לו 5, שניהם לא בסיכון. מי שיש לו 100, יכול לרדת ל-70, ואז הוא נשאר בסיכון. אז זה עוד דורש, לכן, והיו לי פניות אליי בתור מי שמאשר בביטוחים המשלימים, טיפול בתרופות החדשות, אז אנשים פונים עם LDL, למשל יש להם חולה עם איסכמי, שיש לו LDL עם הטיפול הקיים 40, ויש לו LPA גבוה, רוצים לתת לו את התרופה החדשה. אז המחקר הזה לא מאפשר לעשות את זה עדיין, זה דורש מחקר נוסף או ניתוח נוסף. אז למרות שיש תוצאות טובות, צריך לשים לב שיש עדיין פערים שצריך לסגור אותם. טריגליצרידים אגב גם יורדים, וזה לא מפתיע. לגבי בטיחות, זו באמת שאלה מאוד חשובה כשמדברים על רמות LDL כל כך נמוכות. אין סיגנל שמראה שאנשים שקיבלו טיפול, יש להם יותר בעיות בטיחות בהשוואה לכאלה שהיו בקבוצת הביקורת, בכל הפרמטרים, כולל גם בבדיקות מעבדה, גם בערכה נוירוקוגניטיבית. המסקנה הייתה שהטיפול הזה בהחלט מהווה סוג של אישוש של מה שחשבנו שהוא נכון, מחזק את הידיעה שלנו גם מקודם, ש-LDL הוא הדבר החשוב ביותר, ו-LDL הכי נמוך הוא זה שמקטין הכי הרבה את הסיכונים, שההתערבות היא די בטוחה. אבינגהאוז, מי שמכיר את ההיסטוריה, פיתח טסטים להערכה קוגניטיבית, ולכן בחרו את השם היפה הזה. וכדי להראות, אם כי יש פה הגבלה מסוימת, כי בגלל שזה מחקר שהיה מוגבל בזמן, כמות הזמן שהיה אפשר לבדוק את ההשפעה הקוגניטיבית לא הייתה גבוהה מאוד, אבל זה גם הוצג ב-ACC. ההנחה הייתה שכולסטרול נוצר על ידי כל תא, והכולסטרול שהמוח צריך נוצר במוח, ואם יש עיכוב כללי, הוא לא צריך להשפיע על תאי המוח, כי הנוגדן הזה לא מגיע למוח. בהערכה של טסטים שונים, בלי לפרט את כולם, לא נראה שום הבדל בין הקבוצה שהגיעה לרמות נמוכות לקבוצת הביקורת. היו גם מטרות משניות שמתייחסות למחקרים נוספים. אני לא אפרט, מספיק לומר שזה לא היה שום הבדל גם במדדים האלה. ועוד נקודה מאוד חשובה זה לראות האם יש הבדל בתוצאות האלה בין מי שה-LDL שלו היה פחות מ-25 למי שהוא היה בין 25 ל-39 או מעל 40, גם שם לא נראה שום הבדל בינתיים. המסקנה הייתה ש-so far זה נראה די בטוח להוריד את ה-LDL באנשים שמטופלים, ואנחנו יודעים את זה גם מאנשים שנולדים עם מוטציות כאלה, אין להם בעיות נוירולוגיות ברמות האלה לפחות. שוב, זה היה מחקר אחד גדול שהיה והוצג. ישנו מחקר נוסף שמתבצע עדיין, פה יש המון ישראלים שמשתתפים במחקר הזה, ואפילו יותר ישראלים באופן יחסי גייסו חולים לאודיסי אאוטקאם, והתוצאות האלה, זה מחקר קצת שונה, זה חולים אחרי MI בשנה הראשונה, ופה כמובן יש הרבה קרדיולוגים, הכניסו הרבה חולים למחקר הזה, התוצאות הן צפויות. להיות בשנה הבאה. עכשיו, ישנה שאלה שאין לנו תשובה, הורדת LDL לרמות של 30 מאוד חשובה, האם זה יותר חשוב כל הזמן או שיותר חשוב בהתחלה? שזו שאלה שתיאורטית קיימת, כאילו אפשר לומר שהשנה הראשונה של הטיפול אחרי אירוע אולי השנה הכי חשובה, ואז הכי חשוב להוריד את הרמות לרמות של 30, ואחר כך יכול להיות שאם החולה יציב אפשר להתפשר על פחות, זה גם היפותזה שעוד צריך להוכיח, כל שהנתונים מהמעקב המתמשך יאמרו לנו מה כן ומה לא, וזה לפשוט לפחות שקופית למחשבה על מה שעוד צפוי לנו. באותו, הזכרתי נוגדן אחד שנכשל, מה שאתם רואים פה בקו הזה, כאן רואים את הצורה של התגובה, והיא מראה שהצורה של התגובה היא לא בכל החולים אותו דבר באחוזים, רואים את זה בהרבה מחקרים. במחקר ה-SPIRE 1 and 2 היו גם הרבה חולים בארץ במחקרים האלה. הבחירה הלא טובה הייתה בנוגדן, כי הוא לא היה fully humanized, והוא יצר נוגדנים כנגד. אבל אפילו המחקר הזה הראה שיש טרנד, הוא נעצר לפני הזמן, של שיפור במטופלים בתרופה לעומת אלה שלא טופלו. הבעיה עם התרופה הזאת הייתה שנוצרו נוגדנים נגד התרופה, ובעצם ניטרלו את האפקט של הטיפול לאורך זמן. אלה שטופלו פחות משנה לא ראו שינוי, ואתם רואים שאלה שטופלו יותר זמן התחיל להיווצר שינוי באותו כיוון, שבעצם מחזק את מה שאנחנו יודעים, שלהוריד LDL זה טוב. אם מדברים על דיזיין של מחקרים ובעצם על הסתכלות עליהם, אז רורי קולינס פרסם על סמך מחקרים קודמים, בספטמבר 2016, הוא מתכנן מחקרים. הגרף הזה מראה איפה אפשר לקבל הכי פחות אירועים,
ועל כמה הורדה של LDL צריך. ואנחנו יודעים שאלה שבסיכון הכי גבוה, שיש מורידים להם את ה-LDL ב-80 מיליגרם אחוז, אנחנו נמנע בחמש שנים 1440 אירועים. לעומת זאת, אם לוקחים אנשים בקצה השני שהם בסיכון גם גבוה, בין 5-9%, ומורידים להם את ה-LDL רק ב-40 מיליגרם אחוז, נמנע רק 170 אירועים באותו זמן. אז ברור שאם מסתכלים על תוצאות של מחקרים לאורך זמן, מחקרים שמכניסים חולים בסיכון הכי גבוה ומצליחים להוריד את ה-LDL בערך האבסולוטי הכי גדול, ייתנו את התוצאה הכי טובה. אז זה דרך להסתכל, הגרף הזה חשוב, אורי קולניס היה מעורב בתכנון של המחקרים הגדולים האלה, קרוב לוודאי, אבל אנחנו רואים שאם רואים את התוצאות של מה שיצא, אז אנחנו יכולים להבין אותם, למה זה יצא ככה או אחרת. שוב, הנושא הזה שאת התמותה צריך לראות לטווח היותר ארוך, אנחנו יודעים גם מהמחקרים של הסטטינים, גם ממחקר ה-HOPE 3, ראינו שאת התוצאה אפשר היה לראות רק אחרי 3 שנים. הם מסתכלים על מחקר ישן, הספרקל, גם שם אנחנו רואים שבשנים הראשונות עוד לא רואים השפעה. ואחד הדברים הכי מעודדים היה מחקר ה-West of Scotland, Primary Prevention by Risk, שבשנים הראשונות ההורדה הייתה של 40 מיליגרם אחוז של LDL עם פרווסטטין, לא משהו סופר דרמטי. אבל אם מסתכלים פה רק על ההשפעות על תמותה, אנחנו מקבלים בהתחלה השפעה קטנה שהולכת וגדלה, פה תמותה קורונרית, הפערים הולכים ונפתחים עם הזמן. בנון-קרדיו-וסקולר דס אין השפעה לטיפול. הדבר הכי מעודד זה בקטע של העתיד, זה שאותה הורדה 5 שנים של הפרש, אחר כך כולם קיבלו את אותו טיפול, היה לה השפעה שהולכת ונפתחת גם הלאה, עם פחות אשפוזים לצורך אירועים, פחות ספיקת לב. וזה עם שינוי קטן. מה יקרה עם שינוי גדול? זה בהחלט עתיד לא רע. האם זה משתלם לטפל? אז שוב, כשמורידים יותר, רובינסון עשתה את זה עוד לפני המחקר האחרון, באדום זה אנשים ב-high risk, ב-very high risk, אצלם ה-number needed to treat הוא די קטן, אם ה-LDL הוא מאוד גבוה, אפילו אם ה-LDL הוא רק 70, זה NNT של 35 או 25 אפילו, וב-ACC הוצגה עבודה עם prediction לגבי מה תהיה התועלת באוכלוסיות שונות, האם ה-NNT יהיה טוב, אנחנו רואים שבסך הכל, אם נצמדים לרעיון הזה של לבחור את החולים הנכונים לטיפול, מקבלים number needed to treat שהוא קטן יחסית. פה אפשר בעצם לסיים, גם לפני המחקר הזה, אנחנו יודעים שיש עלות לטיפול וישנה בעיה ליישם אותו בשטח, ובהחלט כבר ב-ESC ברומא, עוד לפני שהיו הסטאדיז, ניסו לחלק את האוכלוסייה למי יקבל ומי לא. אנחנו כולנו מכירים את זה, ב-FH הומוזיגוטים יש אישור, התרופה גם בסל הישראלי. באחרים, אנחנו צריכים להוכיח שהתאמצנו מספיק לתת להם את הטיפול הקיים. ועוד נקודה לגבי הפוטנציאל, שקופית אחרונה אולי, שהפוטנציאל של אנשים שאולי, זה גם לפי רידקר, שאולי מועמדים לטיפול נוסף, לא, מעבר לטיפול הקיים, הוא לא קטן, אפשר לפלח את האוכלוסייה בצורות שונות. טוב, נעצור פה, אני אומר שגלשתי בזמן. תודה.